שוק מטבע החוץ הינו השוק הגדול ביותר בעולם, והיקף העסקאות היומי שלו עומד על למעלה $3 טריליון. הדולר האמריקני הוא ללא ספק המטבע הדומיננטי ביותר במסחר הבינלאומי, וכ-80% מעסקאות המטח בעולם מבוצעות בדולר. הדולר הוא למעשה המטבע הרשמי של ארצות הברית, אך מדינות רבות, לרבות ישראל, משתמשות בדולר כמטבע מרכזי של סחורות כמו נפט וזהב. סימנו במסחר הוא US דולר. יבואנים ויצואנים משתמשים בדולר על מנת לגדר ולהגן על מחיר הרכישה של הסחורה מפני שינוי ערך המטבע המקומי. הדולר הוא בעל השפעה משמעותית על הכלכלה בישראל, וערכו משפיע על רמת האינפלציה המקומית. שער הדולר היציג מפורסם פעם אחת ביום על ידי בנק ישראל. בפועל, הדולר נסחר באופן רציף. שערו של הדולר במהלך יום המסחר נקרא שער דולר רציף. למשקיע מתחיל במטבע חוץ מומלץ לפנות לאחת מחברות המסחר בשוק, הנותנות שירותים מקצועיים של חדר מסחר, המאפשר לסחור בשערים רציפים 24 שעות ביממה. מומלץ להצטרף לחדר עסקאות, המעסיק צוות דילרים מיומנים ותמיכה מלאה ומקצועית.